אתה עושה? מירה, את קולטת? הוא לגזע ממטה? וואי וואי אהובה, אהובה, בואי צדיר מירה, זהבה חשבנו שהנורא מכל זה החתול שלך תביא לו עוד קרקר בואי, בואי, תראי, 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 הוא יבוא לכאן עכשיו, בוא לכאן, בוא, נה, אין כאן, בוודאי שתאים לו, אלה קרקרים טובים קניתי מה, איך הוא יריח את זה, איך הוא בא לקאט זה לבד, הוא מבין אמרית. איפה עוד אחד? נכון, הנה כאן למטה. אסור להכיל אותם. יבוא לכאן. אפי, לא יבוא לכאן היום, יש לו את הטבע. אתה גם הופך אותו לשנורר. בדיוק. אבל איפה עוד אחד? הנה הקטנים. איפה הקטנים? יו! אפי, בבקשה, אפי, הרגע ביקשתי. תראו, הוא לא מרשה לו. הוא ייקח את זה בעצמו. כן, ברור. הוא הבוס. אם אני אזרוק את הפלאפון ואני אבקש ממנו להביא, הוא יביא.